צריך לבחור פפאיה שהיא מריחה נעים והיא עדיין קשה, קשיחה קצת. היום נראה איך אוכלים פפאיה בלי סכין. כל מה שצריך זה את הציפורן של הגודל, עושים חריץ, בצד הזה וממשיכים אותו גם בצד השני. ואז לוחצים אותו בוא נעשה את זה על השולחן, יהיה לנו יותר קל. ואני מפעיל משקל. אוקיי, ובוא ניתם אותו. מעניין, יש לו טעם ניטרלי, לא מתוק, לא מלוח, לא חמוץ, לא מר, טעם ניטרלי, טעים. אם אתם אוהבים את הסרטונים מהערוץ שלנו, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!